יוסי, כמה אנשים נשארו ברחוב שלך? נשארו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 חבר'ה. זה לא מעט. לא מעט. יוסי כהן שייך לאותו חלק קטן של תושבי קריית שמונה שהחליטו להישאר בבית ולא להתפנות. אזעקות, שיגורים ונפילות הם לא עניין חדש לו, אבל מה שקרה כאן אתמול היה חריג מאוד אפילו עבורו ועבור השכנים שלו ברחוב הנרקיס שנמצא פחות מ-500 מטר מבסיס גיבור. תחילה אלייך, אורלי, פגיעה ישירה בבסיס בקריית שמונה, לפני זמן קצר גם אזעקות בצפון. שתי רקטות בורקן, כבדות משקל, שהחיזבאללה משגר לעבר בסיס גיבור בקריית שמונה. הפגיעה הייתה פשוט הרסנית, גם לתשתיות, גם למכוניות. יוסי, אתמול כשנופלים טילים על גיבור, איפה אתה נמצא? היינו בבית, אני, אשתי, הילדים וגם אחותי הייתה פה, הייתה אזעקה. רצנו למקלט, יש לי מקלט בתוך הבית. אני יוצא מהבית, מסתכל לכיוון צפון, ואז אני רואה שובל של עשן שחור, הבנתי שזה היה הטיל הכבד, שזה הבורקן. היה פה רסיס אחד, שמרתי אותו פה אצלי, ורסיס יותר למעלה. זה הגיע עד לפה, אנחנו יותר מ-500 מטר מהבסיס. כן. פגיעת הבורקן בגיבור הרעידה את הרחוב הזה, רסיסים של הרקטה הזו הגיעו עד למפתן ביתו של יוסי. וואלה. אחד, שתיים. זה של הבורקן. זה של הבורקן. כמעט 8 חודשים חלפו מאז פונתה קריית שמונה. מתוך 23,000 תושבים נותרו כאן כיום פחות מ-3,000. השגרה פה היא שגרת מלחמה, אבל יוסי לא חשב ולא חושב לעזוב את ביתו. כל העיר מפונה, למה לא התפניתם? הפינוי היה מיותר, לדעתי. סתם פינו פה תושבים. יש דוגמה את מעלות ואת נעריה ש... לא ירו עליהם, וזה מסיבה אחת שהתושבים נשארו. זאת אומרת, אם היו פה תושבים... ופה אף פעם לא פינו. אם היו תושבים, לא היו יורים? לא היו יורים, חד משמעית. הוא עובד כאחראי תחזוקה במועצה האזורית גליל עליון. הוא נשאר כאן בקריה עם אשתו בת שבע, אותה אנחנו תופסים באמצע הקפה של אחר הצהריים, אצלה במרפסת. זו תמונה סוריאליסטית. יושבות פה עם קפה על המרפסת בעיר שמטווחת. לפעמים כל כמה דקות. תשמע, אני בבית שלי, במיטה שלי, אני מבשלת האוכל שאני אוהבת, אבל יש גם רגעי משבר. כי לראות ככה את העיר האהובה שלי, שנולדתי פה וגידלתי משפחה לתפארת פה, שהיא פה פשוט עזובה, כואב לי, ממש קשה לי, שגם השכנים שלי לא נמצאים, רק הגברים הם עובדים ו... בתקופה כזו לא שפויה, להיות בבית זה הכי שפוי. כמה זמן לא היית בעיר? כמה זמן היית מפונה? 3 חודשים, ועכשיו 5 חודשים אני בבית. ומה קרה מהרגע שחזרת הביתה? מה קרה בפנים? מה קרה? חזר לי האוויר. לא פשוט, אבל אין כמו הבית. איזה יופי של בית. ממש. טוב, אתה יודע מה אני רוצה לשאול? איפה המקלט? המקלט פה? פה. זה? נגיד את הדלת. חזקה. עונה! עונה! אני אקרא, עזיר. שמענו עכשיו בומים, ואז אזעקה. כלומר, אין באמת התראה. נכון. לפעמים כן ולפעמים לא, נכון? שווה את המחיר הזה, את הסטרס הזה, להיות בבית ולדעת שכל כמה דקות רוצים למקלט? כן. אני חושבת שכן, זה חלק מהשגרה שלנו, וזה גם יהיה, אני חושבת, גם אחרי שהמלחמה תיגמר. אתם ערוכים פה לשהייה ממושכת, אני רואה. אנחנו כן, משתדלים, גם שתייה, גם כלכלה, כן. יש להם 4 ילדים, כולם עזבו את קריית שמונה עוד לפני המלחמה. הם גרים הרחק מכאן, והמצב הנוכחי כופה על יוסי ועל בת שבע ניתוק ממשפחתם. כמה מתוכם בקריית שמונה? אף אחד. יחזרו לקריית שמונה? לא. שתיים כבר התחתנו ועזבו את העיר, ושני הרווקים. הבת שלי הייתה במילואים 3.5 חודשים בעזה, 4 חודשים בעזה, וממש, לפני שהשתחררה, היא פשוט שכרה דירה בראשון לציון, העבירה את העסק שלה לעסק לציפורניים, ופשוט היא שמה. עם הנכד שלי, בן 3, הוא אומר לי, טאטה, אני רוצה לבית שלך בקריית שמונה, ואני יכולה לה... ואני אומרת לו בדמעות שאתה לא יכול לבוא עכשיו. 8 חודשים, מחג ראשון של סוכות, הוא לא היה פה. יש לך פה לוף פנורמי, אתה בעצם רואה את כל הנפילות בעיר. אתה רואה את השביל הזה? אני עושה עליו צעדה עד הקצה ורואה איפה נפלו וחוזר הביתה.
אתם רואים שם? שם למעלה. כן, מתחת לקרני חיטין האלה. נכון, שם נפלו שתי טילים אתמול והדליקו פה את כל ההסביעה. אתמול אחרי הבורחה נפלו עוד שתי טילים פה על ההר. ההר הסופג הטילים שלנו מאז ומתמיד. והייתה פה שריפה עם עשן נוראי, לא יכולנו לנשום אתמול. האם זו הייתה טעות לפנות את קריית שמונה מתושביה? אין כאן כנראה תשובה ברורה. אבל השאלה הרלוונטית כרגע היא מתי יוכלו יוסי, בת שבע, ותושבי העיר הזו לשוב לשגרת חייהם. ועל השאלה הזו כבר כמעט 8 חודשים איש לא נותן להם תשובה. מה יהיה? מקווה שיהיה טוב, שהסיוט הזה יהיה מאחורנו, שהכל יגם בעזרת השם. אי אפשר להמשיך את זה יותר. חייב לעשות משהו, או מדיני, או צבאי, אני לא יודעת מה, אני באמת לא יודעת מה, אבל צריך להחזיר אותנו לשגרה, לעבודה שלנו, לחיים שלנו שאנחנו רגילים.